אני אגיד לך, תראה, אני 27 שנים מתעסק בהחזרה בתשובה, קירוב, לימוד, ישיבות, ואני אומר לך, עם יד על הלב, רק פעם אחת זכיתי בחיי לראות רוח הקודש בעיניים. זאת אומרת, שמעתי אלפים של סיפורים, אנשים באו וסיפרו לי, הכל מעדות של מקור ראשון, מקור שני, בספרים, אבל בעיניים להיות אני העד למקרה כזה, רק פעם אחת ראיתי את זה בחיי, וזה גם ודאי רוח הקודש, זאת אומרת, לפעמים יש הסתפקות, אולי היה מזל, צ'אנס, ניחוש טוב, פה זה ודאי היה רוח הקודש, ואני אגיד לך מה היה. לפני הרבה הרבה שנים, ביקש ממני איזה רב אחד להציע אותו ואת הבן שלו ללקווד, לישיבה הגדולה בלקווד, אז היה המשגיח של לקווד, הרב הקדוש, הרב נתן ווכטפולגל, הוא היה המשגיח של ישיבה עם 7,000 תלמידים בלקווד, לקווד עיר הקודש, עיר של תורה, בניו ג'רסי פה בארצות הברית, ואני אז הייתי בתחילת דרכי, אני חושב, זה אולי היה ממש כמה חודשים אחרי שחזרתי בתשובה, עדיין הייתי לבוש בג'ינס וחולצה ירוקה, והיה לי שיער ארוך, ודאי שלא הייתי נראה חרדי או בן תורה או שום דבר בכיוון בכלל, ואני הסעתי אותו, את הרב הזה ואת הבן שלו, הוא רצה שהרב נתן יניח לו תפילין בפעם הראשונה, ואני אצלם את זה במצלמת וידאו. עכשיו אז לא היה פלאפונים, אז היה מצלמות גדולות של וידאו, אז אני עמדתי בחוץ עם איזה רב אחד, אשכנזי, שהיה גר באותה תקופה בלקווד, הוא בינתיים נפטר מאז, והוא עמד איתי בחוץ, והרב הזה ביקש ממני, אל תיכנס עם המצלמה יותר מדי קרוב, כי לא תמיד הם אוהבים שבאים להם עם מצלמה מול הפנים, תעמוד רחוק ותצלם. אז אני עמדתי בחוץ. עכשיו, אני מזכיר לך, אני לבוש 90% כחילוני בכלל. ואני עומד ומצלם, ותוך כדי שהרב הישיש, לדעתי הוא היה קרוב לגיל 100 באותו זמן, לאט לאט מניח לנער את התפילין, פתאום הוא הרים את הראש, הסתכל עליי ואני עומד בחוץ, והצביע עם האצבע ואמר לו, לאותו רב כמה מילים. ואז הרב שהיה איתי בחוץ נכנס פנימה, התלחשו שם ויצא חזרה החוצה. אמרתי לו, מה, הוא מפריע לו שאני מצלם, לחבות? אומר לי, לא יודע, הוא אמר משהו אחר. אמרתי לו, מה? הוא לא, אתה יודע, הוא לא רצה להתייחס לזה בכלל, אותו אחד. אמרתי לו, מה הוא אמר? אז הוא אמר שאתה יום אחד תשפיע על אלפי יהודים להתקרב לקדוש ברוך הוא. ככה הוא אמר, תבין, אני בכלל לא הייתי בכיוון, זאת אומרת, אני רק מתחיל את צעדיי הראשונים, ובוודאי לא היה עליי שום רושם, לא הייתי מפורסם, לא הייתי דרשן עדיין, ולא הייתי בכלל נראה כאחד שייתן יום אחד דרשות. והוא כבר הסתכל עליי ואמר כזה דבר, תבין, והוא דיבר איתו ביידיש. אחר כך הוא יצא ואמר לי את מה שהוא אמר, וחלפו כמה חודשים את זה, ואחרי זה התחלתי לצלם דרשות ולהתעניין וללמוד את החומר, ואז התחלתי לעשות חוגי בית, והשאר זה כבר היסטוריה כמו שאתה רואה.